סיפור יומי, נמצא אתנו רב שלם. הרב שיינברג, כשהוא היה בחוץ לארץ, היה באוסטרליה פעם, אז האחד הנדיבים שם נתן לו את הרכב, הרויז רויז שלו המפואר, כדי להסיע עם זה את הראש ישיבה. ואז פעם אחת אמרו לה ראש ישיבה, ראש ישיבה יודע שאתה נוסע עם רכב המפואר בעולם, הכי יקר בעולם. אז הוא אמר, כמה זה עולה? אז הוא אומר, 400 אלף דולר זה עולה פה. אז הוא שאל, מה כל כך יקר באוטו הזה? ניסו להסביר לו, מה אותו זה ככה, ויש לו ככה, ויש לו ככה. אז הוא עוד לא הבין, אז מה מיוחד? אמרו לו שזה הכבוד. כשאתה בא לפגישה, אתה בא עם כזה אוטו מכובד, אז זה הכבוד, מה שזה עושה. עכשיו אני פשוט לא הבין, הוא אמר, כבוד? כבוד זה שיבואו ויתרמו לי כסף. והשם שלהם יתנוסס על הבניין של הישיבה לזכות לשם עולם. זה כבוד. זה כבוד. מה כבוד בזה? הוא לא הבין. הרב שיינברג. שרקוח, רב שלם. יום נפלא לכולם.